אוקיי, שלום לכולם, אני ניר, ורציתי להגיד שלא הוצאנו הרבה פרקים בזמן האחרון, בגלל שרצינו לעשות פרקים במולטי, להתחיל את זה, אבל למורן יש בעיה, הוא לא הצליח להיכנס איתנו לאותו משחק במולטיפלייר. אנחנו נפרסם את הבעיה ב-FXP, אבל אם מישהו גם קרה לו והוא הצליח איכשהו לסדר את זה, זה יעזור לנו. ולעוד דבר, אני לפחות רוצה לעשות משהו יפה, כאילו איזשהו משהו שאפשר לשתף את כולם. כשיהיה 50 סאבסקרייברים, כשנגיע לשם, אני רוצה לעשות משהו מיוחד בשביל זה, שככה שנשתף את כולם, נשחק במולטי או משהו, נעשה פרק עם כולם, נשתף אנשים ועוד כל מיני דברים. וזה מה שרציתי להגיד בערך פרק, אז פרק 3 שלי יצא ממש עוד שעתיים מקסימום. ואז תודה שהקשבתם, ומקווה ש בזמן האחרון נגיע ל-50 סאבסקרייברים. טוב, להתראות.